יהי רצון שהשיעור היום יהיה לעילוי נשמת משה בן סלחה. רוח השם תכנה בגן עדן. אנחנו מתקרבים לחנוכה, וזה יום של שמחה גדולה, של אור גדול, של ישועה גדולה לעם ישראל. אנחנו יודעים שחנוכה זה רק מוסיף והולך, והאור של הנרות מוסיף והולך ומתחזק והולך. והשאלה היא, במה אנחנו צריכים להתחזק בחנוכה זה ובכל חנוכה וחנוכה? אז אנחנו נדבר היום קצת על תרבות יוונית בימינו. אנשים חושבים שתרבות יוונית זה סיפור של פעם, מסתבר שלא. וכדי להבין את העניין, נבין רגע קודם כל מה זה תרבות יוונית. אז יש בספר מכבים, אני אקרא לכם את לשון ספר מכבים. היה כהן גדול בשם חוניו. וחוניו, היה לו אח בשם יהושע. שיהושע רצה להיות כהן גדול. אז כתוב בספר מכבים שכשמלך אנטיוכוס, הלך יהושע, אח של חוניו, לאנטיוכוס, ונתן לו 360 כיכר כסף, שזה הרבה, וגם אמר לו, דע לך, ומלבד זאת אוסיף לך עוד 50 ו-100 כיכר כסף, ותתחל ליד להקים בית המשחק בירושלים, לחנך בתוכם את הנערים, ומשפט אחד יהיה להם, וליושבי אנטיוכיה. אומר לו הכהן הגדול, זה שממונה על החינוך בעם ישראל, אומר להם, תיוחוס, אתה רוצה שאני אחנך את, אני אשתמש בכוחי ככהן גדול, אני אחנך את ילדי ירושלים, את הנערים בירושלים, כמו שאתם מחנכים את הנערים באנטיוכיה. איך? תן לי בתי משחק, 150 כיכר כסף, שזה המון כסף, וכך אני אעשה. והכל במטרה להניע את לב העם ללכת בדרכי יוונים. להסביר, יהושע הכהן הגדול הזה, שבהמשך השם יהושע כבר לא היה מספיק מכובד בעיניו, אז הוא החליף אותו לישוע. אחר כך החליף אותו ליסון, שזה נשמע עם שם ככה, עם מכובד. כן? מבין שבשביל לחנך ציבור, אתה צריך כלים שמחנכים ציבור. ילדים, אתה מחנך אותם בבית ספר או בבית. איך אתה מחנך ציבור? מה הכלים שיש לך לחנך ציבור? התשובה היא תיאטרון. תיאטרון, בתי משחק. וכך הוא בונה בית משחק מתחת לעיר דוד כחפצו, ויצב לכל בחורי כוח לשחוק בו במסווה על פניהם, ויפרצו חוקות היוונים על פני כל העיר, בתואבת ישוע הבליעל אשר לא היה לו משפט הכהונה. זאת אומרת, אנשים באים לתיאטרון, נכנסים לאווירה, רואים, לומדים. אתה אומר להם את מה שאתה רוצה שהם ישמעו, ולאט לאט מצליח באמצעות התיאטרון הזה, והצטדאות והקרקסאות, להניע את לב הכהנים. עד כדי כך שהכהנים שהיו עובדים בבית המקדש, גם, כי גם הכהנים עזבו את עבודת המזבח ואת הקורבנות, ויבוזו את המקדש, ויחפזו ללכת אל בית המשחק, להתפתל ולהתגנח בחנית, ברומח, לשחוק בשחוק הכדורים, ויחשבו את דרכי אבותיהם לאבל וריק, וינסעו ויעללו את דרכי היוונים. שימו לב, בית מקדש לא נחרב, קורבן תמיד עדיין מקריבים, כן? אבל המוקד של האור הופך להיות מי הבית מקדש לתיאטרון, לבתי המשחק, לצטדאות, לקרקסאות. כך מתחיל אותו יסון, ובהמשך כתוב שבשנה החמישית, אחרי 5 שנים שהוא מפעיל את התוכנית שלו, היה אנטיוכוס עושה משחקים עולמיים, אולימפיאדה, בצור, והוא שולח אנשים מירושלים, כן, להתמודד שם באולימפיאדה העולמית,
כי מנהג הימים ההם הוא שולח איתם כסף להקריב קורבנות לאליל שלהם, להרקולס. האנשים אמרו, השתגעת, זה עבודה זרה. אמר, טוב, תדעי מה, תעשו אתרת נדרים. הם עושים אתרת נדרים. על זה שהם נדרו לעבודה זרה, ואת הכסף הזה הם תורמים לצי האוניות היווני. כן? צריך להבין שזה כך, כך מתחילה תרבות יוון. יוון היא הולכת לשלוט לנו על המוח. זה המטרה. כי המוח מפעיל את כל הגוף. ואתה באמצעות התיאטרון והמשחקים והצטדאות והקרקסאות, אתה שולט לאנשים על המוח, בית מקדש נשאר, המוח זז. הגמרא אומרת בירושלמי, שטור שמעון חרב למרות שהיה מפיק תלת מעט דגרבין דמרקיע לקייטה כל ערבות שבה. כל ערב שבת היו מוציאים 300 מיני מרקחת. יש אומרים, היו נותנים לעניים 300 מידות של לחם. לא משנה. עיר גדולה. כן? ולמה חרב? יש שאומרים מפני הזנות, ויש שאומרים שהם משחקים בכדור. על סמך הדיבור הזה, הבית יוסף בסימן שינזן, בשולחן ערוך, מסביר שהם משחקים בכדור בשבת, אבל הפשט שם לא בשבת, ביום רגיל. אז גדע, מה הבעיה? בגלל זה נחרבה, ונגיד הם משחקים בכדור בשבת. איזה איסור יש בזה? מה האיסור? למה האיסור שבגלל זה נחרבה העיר? זה איסור כזה חמור שבגללו עיר נחרבת? אז זה בדיוק כמו הסיפור של יסון בירושלים. מייצרים תרבות חלופית ללימוד תורה. יש תרבות שנקראת לימוד תורה, בואו נעשה במקום זה משהו אחר. משחקי כדורגל למשל. שיהיה במקום בית כנסת ושיעור תורה, משחקי כדורגל. ברגע שבן אדם יבוא למשחק, לאווירה, להלולות, לליצנות, לצחוק, לפה, לשם, גמרת, העבודה כבר עשויה. כך אומרת הגברה במסכת העבודה זרה. דרש רבי שמעון בן פזי, מהי דכתיב אשר האיש אשר לא הלך בצאת רשעים, ובדרך חטאים לא עמד, ובמושב עצים, כולנו מכירים, אשרי מי שלא הולך לתיאטראות וקרקסאות. ואז באה הדרשה המפורסמת שכולנו מכירים, אשרי האיש אשר לא הלך בצאת רשעים, וכי מאחר שלא הלך, למה עמד? ואם לא עמד, איך ישב? אלא, מאחר שלא ישב, מאחר לץ, אלא לומר לך שאם הלך, סופו לעמוד. ואם עמד, סופו לישב. ואם ישב, סופו ללוץ. כן? ואם לץ, אז הוא כבר מפלם את המחיר. זאת אומרת, אומרת הגמרא, דע לך, יש חוקיות בהתנהלות של תיאטראות וקרקסאות. בהתחלה אדם אומר, אני רק אעבור. רק להציץ רגע. הוא רק מציץ רגע, הוא מתעכב, עומד. זה מעניין. אחר כך, הוא בא לקרקסאות, הוא יושב. אחר כך, הוא נכנס לעניין, מתחיל לצחוק יחד איתם. כן? על מה הם צוחקים? על מה היו צוחקים בקרקסאות? על מה היה הצחוק שלהם? אומר המדרש, נקרא לכם את הלשון, כן? רבי אבאו פתח ואמר, יסיחו בי יושבי שער ונגינות שוטי שחר. אלו אומות העולם שהם יושבים בבתי תיאטראות ובתי קרקסאות, ומאחר שהם יושבים ושוטים ומסיחים בי, מלעיגים בי, ומה אומרים? אחד לשני, עושים כי צחוק מהיהודים. כמה שנים אתה רוצה לחיות, שואל אחד את השני, בדיחה של היוונים, ואומר לו כמו החולצה של שבת של יהודי. למה? כי יהודי לובש את החולצה רק בשבת, אז זה מצחיק, בדיחה. אחר כך אומרים, מביאים גמל מתאבל. למה הגמל הזה מתאבל? כי השנה שנה שמיטה, יהודים אין להם מה לאכול, אוכלים קוצים, אין לגמל מה לאכול. צוחקים על היהודים שהם שומרים שמיטה. מכניסים מת לתיאטרון שלהם, ראשו מגולח. אומרים לו, למה ראשו מגולח? אז הוא אומר, היהודים אוכלים בשבת את כל מה שיש להם כל השבוע, אין להם עצים, שוברים את המיטה, קיצור, ליצנות על השבת. זה מה שעושים בתיאטרות.
צוחקים על השבת, מזכיר לנו מה שקורה היום, נכון? צוחקים על השבת, צוחקים על השמיטה, צוחקים על מצווה כזאת, צוחקים על התפילין. זה מה שהיו עושים בתיאטרות ובקרקסות. יהודי מגיע לשם, עכשיו זה עשוי בכישרון, זה לא עשוי ב... לוקחים את האומנים הכי גדולים שיעשו את זה, ואת התזמורת הכי מקצועית שתנגן, ואת המאפרים הכי טובים שיעפרו, ואת התפורה הכי יפה בתיאטרון, ומביאים שם את המלך, או את המלכה, או את השרים שישבו ויעשו מזה מכובד, ובן אומר, אם המלך הולך אני לא אלך, גם אני אלך. מה המלך הולך? למה אני לא אלך? הולך, מסתכל, מה עושים צחוק? אבל לאט לאט, אם הלך, סופו לעמוד, ואם עמד, סופו לשב, ואם ישב, סופו להתלוצץ. גם אתה בסוף תצחק אחד איתם. אז על זה נאמר, אשרי האיש אשר לא הלך בעצת רשעים, ובדרך חטאים לא עמד, ובמושב לצים לא ישב. זה היה הדבר שהם היו עושים, צוחקים על היהודים, צוחקים על הדת של היהודים, אבל זה לא היה הדבר היחידי. היה שם דברים אחרים גם כן. כן? היה שם חינוך לאכזריות. מה הפירוש של אכזריות? יש, כמו שאתם יודעים, ליוונים היה פילוסופים. אחד קראו לו קיקרו, אחד קראו לו פליני, כל מיני. והם עודדו את היוונים ואת הרומאים אחריהם לעשות קרבות של אנשים, לא קרב, לחיים ולמוות בקרקס. למה? לצורך מה? מה העניין? העניין הוא שזה מחנך את העם לאומץ לב, לסיבולת ולקשיחות. אנחנו היינו אומרים במילה אחרת, אכזריות. אבל הם חינכו אותם בשביל זה. אומץ לב, סיבות וקשיחות. מה הם היו עושים? היו מביאים שבועים, בדרך כלל יהודים, מביאים אותם לאצטדיון, והקהל עומד, ואו שצולבים אותם, או ששורפים אותם עם ספוגים של צמר, כמו שעשו לרבי חנניה בן דוסה, או שסורקים אותם במחזקות של ברזל, כמו שעשו לרבי עקיבא. והקהל עומד ומבסוט ושמח ומעודד, ומתחנך, מתחנך לקשיחות. אתה אל תיבל שאתה רואה אדם. עם החינוך הזה, כן? שנבין, התיאטראות והקרקסאות האלה, זה בית ספר למבוגרים. בית ספר לחנך את העם. זה בית ספר שלם. הם מחנכים ככה את העם. מחנכים אותם. לעקור מליבם את כל טיפת הרחמנות שיש. אגב, שנזכור, היטלר עליו, יימח שמו, כן? אמר שהיהודים החדירו בעולם רחמנות וצדקה וחסד, וזה רעל שצריך לעקור אותו, ויקח לו 1,000 שנים לעקור את הרעל שהיהודים החדירו בתרבות האנושית. והוא קרא לעצמו ממשיך של רומא. קרא לעצמו הרייך השלישי. למה הרייך השלישי? מה זה השני והראשון? זה מלכות רומא הקדושה. הוא אומר, אני ממשיך אותם. הם חינכו את העולם לאכזריות, גם אני. איך מחנכים את העולם לאכזריות? בשביל זה יש לך אצטדיון. בשביל זה יש לך תיאטרון. בשביל זה עושים דוקרב לחיים ולמוות. אתם חושבים שאני מדבר דברים מוזרים, נכון? אני אספר לכם סיפור. יש ספר, כתב אותו ידיד שלי, קוראים לו הרב רובן פיירמן. נקרא קורבנות התרבות. הוא מביא שם הרבה דברים שאני בשיעור אביא לכם מהספר שלו. הוא אומר, יש בעולם דבר, אני לא ידעתי, אני מניח שאף אחד מכם גם לא ידע, אבל כדאי לדעת מה זה השיטות שבהם היוונים פעלו בשביל לפעול כנגדנו. יש תיאטרון, תיאטרון חינוכי, יש להם סרט, מחזה שנקרא מדע. מה זה מדע? זה בת מלך יוונית שהתחתנה עם אחד בשם גם כן יסון, והוא אמר לה, תתחתן איתי, תגניבי מאבא שלך את גזת הזהב, לא יודע מה זה, והיא מוכנה שהתחתן איתו לגנוב מאבא שלה גזת זהב, זה משהו פילי. קיצור, מתחתנים, יש להם שני ילדים, ואחרי
איזה זמן, הוא כבר מאס בה ורוצה אישה אחרת. והיא מתעצבנת. זאת אומרת, מה אני אעשה עכשיו? לאבא שלי אני לא יכול ללכת, כי בגדתי בו. אתה עוזב אותי, אז מה אני אעשה? אני אנקום בך. איך אני אנקום בך? אני ארוג את שני הילדים שלי, שהם של הילדים שלך. וככה, אתה... ככה אני אנקום. זה הנקמה. בקיצור, זה מחזה ש... זה התרבות. כן? היא בסוף מתבוכה ועושים איזה דרמה ועושים איזה דמעות ושלולית של דמעות, אבל בסוף רואה את שתי הילדים שלה. בינינו, היא נבלה. היא פרא אדם. אבל בתיאטרון היווני היא גיבורה. האלים עוזרים לה, כן? אל השמש עוזר לה, שולח לסוס, פלאי שתוכל לברוח. אלה ערה עוזרת לה, נותנת לה חיי נצח, הופכת להיות גיבורה. את המחזה הזה, כן, יראו אותו בעולם אלפי פעמים, גם בישראל, בתיאטרון הקאמרי, הגשר, יראו אותו בישראל. מה זה מלמד? רעל! מה זה מלמד? אכזריות. מה זה מלמד? אז הבאת את השחקנים הכי יפים, ואת התפורה הכי יפה, ואת המוזיקה הכי משוכללת, והשקעת בזה מיליון דולר. אבל מה השורה האחרונה? מה האדם יוצא משם? יוצא משם עם ערכים מעוותים. זו הייתה השיטה שבה יוון השתלטה על כל העולם. היא אומרת לאנשים, אני לא רוצה שום דבר, רק נקים פה איזה תיאטרון, שיהיה לכם לשעות הפנאי. תבואו אותנו, נעשה פה אצטדיון, תבואו אותנו. מה אכפת לכם? תמשיכו בדרככם. זה בדיוק כמו שעושה הכהן הגדול המושחת יאסון, וככה הוא מחריב את בית המקדש, הופך אותו לשמם. משם הדרך כבר קצרה לכל גזרות אנטיוכוס. אבל צריך להבין, חכמנו שמו את האצבע. המאבק זה על החינוך. והחינוך שדרכו, החינוך הקלוקל שלהם, מגיע דרך התיאטראות האלה. תגידו, איזה מטרה השגתם בסרט, במחזה המופלא הזה מדיע? אז תקשיב, טוב. אנחנו מכירים היום, יש היום קמפיין עולמי למען ההפלות, נכון? אוי ובוי למי שהתנגד להפלות. הוא חשוך ופרימיטיבי והשם ירחם, אין לו פשוט זכות קיום. מה לעשות? זה השיח שמנסים לחנך אותנו אליו. אבל בזמן יוונים, זה לא היה מצוי הפלות, הפלות זה היה מורכב. אז היה להם חינוך שלם, שילד שאתה לא רוצה אותו, אתה יכול להרוג אותו. וכה אומר, החכם הגדול מכולם, אריסטו, חייב להתקיים חוק שלפיו לא ניתן לגדל ילד פגום או נכה באופן כלשהו. עוד הוא כותב, כדי להימנע עם פיצוץ אוכלוסין, יש ילדים שצריך להרוג אותם, מאחר שיש להגביל את כמות האוכלוסין במדינה. יוון רוצה לחנך את האנשים שיהרגו את הילדים שלהם. עזוי, נכון? לא תגיד איזה מישהו צדדי לא מוכר. אז יש אחד שהוא נשיא האגודה הבינלאומית לפסיכו-היסטוריה, כותב, יש מאות עדויות של סופרים מאותה תקופה שהדבר היה מעשה מקובל ויומיומי. ילדים נזרקו לנערות, הושלכו לערמות סואה וביבים, נסגרו בצנזונות עד שיגברו ברעב, זרקו אותם בערים, בצדי הדרכים, טרף לציפורים, מזון לחיות פרא. מי מחנך את הציבור להיות כזה אכזרי? התיאטרון. זה הכלי שבאמצעותו מחנכים את האנשים למוסר היווני. כן? התרבות הרעה הזאת ממשיכה גם בימי הביניים. אני לא יודע אם אתם
נפלתם או לא נפלתם במקום הזה, אבל הסתובב בארץ, אולי גם היום הסתובב, ספר ילדים, נקרא אמי ותמי. באמת, הספר הזה הוא אגדת ילדים גרמנית, שקראו לזה אנזל וגרטל. מה הסיפור שם? סיפור שעשו ממנו מחזות, ועשו ממנו, מה לא עשו ממנו, כן? שני ההורים, גרמנים, יש להם שני ילדים. נמאס להם הילדים שלהם. מחליטים לזרוק אותם ליער. נשמע לנו עזוי, נכון? אוקיי, כנראה בתרבות שלהם זה לא עזוי. זורקים את הילדים, הילדים מתחכמים, רוצים את דרך הזרה הביתה. זורקים אותם עוד פעם, ללב היער. מה יש, מה הילדים יעשו בלב היער? או ימותו מרעב, או יתרפו. מה כבר יכולים להיות, מה כבר יכול להיות? שוב הילדים חוזרים. שוב לוקסים אותם, לוקחים אותם, שמים אותם מקום רחוק, הפעם לא יכולים לחזור. טוב. הילדים האלה מסתובבים ביער, מגיעים לאיזה בית של איזו אישה זקנה, קניבלית אוכלת ילדים. זה סיפור ילדים. זה סיפור ילדים. היא רואה שהם רזים, היא מפתמת אותם, בקיצור, הם מתגברים עליה, שורפים אותה באש, וחוזרים הביתה, והכל טוב. מי צריך את הרעל הזה? מי צריך את הרעל הזה? עכשיו, מי את הסיפור הזה הכניס אותו לפנתיאון התרבות העולמי? שני פרופסורים, כן? אחד קראו לו, שני האחים גרים קראו להם, אלה פרופסורים למשפטים שחקרו את התרבות הגרמנית, אספו את הסיפורים של התרבות הגרמנית, כן? פרידריך וילהם הרביעי, מלך גרמניה, הבין את הפוטנציאל הגדול שיש פה בסיפורים האלה, קרא להם לברלין, שם אותם פרופסורים באוניברסיטה המלכותית, קיבלו משם במה להפיץ את התורה שלהם לכל העולם, כולל הסיפור הזה. יש מחקרים רבים שמראים שיש קשר בין האגדות האלה לכל הזוועות של השואה. יש פרופסור טטר מהאווארד שכותב שמי שמסתכל באגדות עם הגרמניות, במיוחד בסיפורים האלה שהזכרתי עכשיו, מראים שבכל הסיפורים האלה משבחים את האכזריות, את הרצח, את ההתעללות בני אדם, את הרעלת אנשים, את שריפתם חיים, שמעתם? כשמופיע במחזות על היהודי, למשל היהודי בקוצים, מה זה יהודי בקוצים? זה מחזות שתמיד היהודי הוא נוכל וגנב, ובסוף תולים אותו והורגים אותו. ילד גרמני גדל על האגדות של האחים גרים. מה הוא לומד? תגידו, בסדר, הגרמנים. למה אני צריך להביא את זה לבית שלי? למה אני צריך לחנך את הילדים שלי על התרבות הזאת? למה צריך לתרגם את זה לעברית? חסר סיפורים בגוי עשו חכמנו? מילא היה סיפורים הם תרבותיים, אבל מה היה שם? כן? יש עוד ספר תרבותי גרמני. אני מספר את זה, אני רוצה שכולכם תזדעזעו, שתבינו מה זה תרבות יוון, שתרבות יוון עם כל הערכים של יוון לא נעצרת, ממשיכה לאירופה, לגרמניה, שהם באמת רוצים להמשיך את זה. זה לא שהם, זה בא להם בטעות, הם לא שמו לב. מדובר הרבה אנשים מאוד חכמים, שיש להם עניין להמשיך את התרבות הזאת. הם רוצים עם מחושל, קשוח, אכזר. רוצים, זה מה שהם רוצים. הנה, יש להם סיפורים. פרידריך וילהם הרביעי מצא את הדרך לחנך את ההמונים. עכשיו השאלה, למה אני צריך לקבל את התרבות הגרמנית לתוך הבית שלי? למה אני צריך להזריק אותה לעברדים של הילדים שלי? למה אני צריך לטמטם את המוח שלי בסיפורים האלה? יש סיפורי מקס ומוריץ. תרגם את הספרים האלה אוריאל אופק. והוא כותב שהסיפורים האלה זכו לתהילת נצח. כן? מיליוני ילדים יודעים אותו בעל פה. מה זה הסיפורים האלה? שני ילדים שובבים,
שמים חומר נפץ בתוך מקטרת של איזה מישהו, הוא מעשן, זה מתפוצץ, נשרפות מהפנים, איזה יופי, איזה שחוק. כן? וככה כל מיני תעלולים שהם מתעללים בבעלי חיים, הילדים מתחנכים על גיבורי התרבות מקס ומוריץ, ובהמשך תופס אותם, פעם אחת הם רוצים לגנוב עוגות מהאפייה, תופס אותם האופה, אומר, מה אני עושה? אני אופה אותם בתוך הלחם, חיוס אותם בתוך התנור. כן? לא מצליח לו, אז הם מצליחים לברוח, בסוף תופס אותם התוכן, שם אותם בתוך שק, מטביע אותם בנהר, happy hand. לזה, זה, לסיפור הזוועתי הזה, אומרים, זה סיפור שקוראים אותו מיליוני יהודים, מיליוני ילדים בכל העולם. מה זה מחנך אותם? מה זה מטביע להם באישיות? מה שהכותב רצה? הכותב רצה בדיוק ההפך מה שאתם רוצים. הכותב יש לו מגמה אחת, לנו יש מגמה אחרת. וצריך לדעת את זה. זה לא סיפורים שנכתבו בטעות, זה יצא למישהו, איזה מישהו כתב אותו בלי לשים לב, הם כולם מכוונים, תמיד היהודי הוא הרשע והנוכל והגנב, ותמיד הורגים אותו בסוף, באכזריות, תמיד, כך יוצא. ותמיד, זה המשך של תרבות יוון. כדי להבין כמה הדבר הזה הוא אבסורד, הזכרתי לכם את הסיפור מקודם על התרבות היוונית של מדע, כן? אז הולחנו עליה 40 יצירות מוזיקליות, כולל אופרות, סימפוניות ובלט, מאות תיאטרות בכל העולם הציגו אותה, כן? סוכנות החלל של ארצות הברית קראה כוכב לכת בשמיים על השם שלה. ללמד אותך כמה היא טובה. ומה אנחנו אומרים לעצמנו? זה בדיוק ההפך מה שאנחנו מאמינים בו. אז זה לא במקרה. מישהו רוצה לחנך אותך. אל תהיה תמים. אל תהיה תמים, אל תחשוב שהדבר הזה הוא מקרי. אנחנו צריכים לדעת, כמו בימי מתתיהו ובניו, לזהות את המגמות של התרבות יוון ולדעת להתנגד להם. לדעת לעמוד מולם, כמו שמתתיהו זיהה, כמו שבניו זיהו. הם באים לחנך אותנו. אנחנו נעשה את ההפך, נחנך את העם. צריך לדעת שהם באמת הצליחו. נדבר תכף על ההצלחה. אבל היה סופר אנטישמי באנגליה, מהולל, משובח, כמעט אל, קראו לו שייקספיר. שייקספיר הזה יש לו הצגה שנקראת הסוכן מוונציה. מה זה הצגה? יהודי אחד בשם שיילוק, אני אומר לכם את זה בקיצור, מלווה כסף לאנטוניו, זה הסוכן מוונציה, ואומר לו, אם אתה לא תשלם, אני רוצה לקחת ממך ליטרה בשר. למה? כי יהודים כידוע הם קניבלים, והם צמאי דם, והם רוצים לאכול דם, ואת ההצגה הזאת יראו מיליונים של אנשים בעולם שממחישים להם כמה היהודי הוא צמא דם. עכשיו, שייקספיר היה גאון בכתיבת מחזות. המחזה כתוב בגאונות, כן? ודרך המחזה הזה, שייקספיר מלמד את האנשים שיהודי הם אנשים, יהודי הם אנשים קניבלים, לא סתם קניבלים, קניבלים מתוחכמים. ממש עלילת אדם מפורסמת, אבל הפעם באמצעים אמונתיים. לא סתם איזה מישהו מחליט מה שמחליט, זה הסיפור של סוכן מוונציה. מה לפי דעתכם? התיאטרון הבימה הציג את המחזה הזה או לא הציג אותו? ודאי שהציג. זה שפלות הנפש של יהודים שלא מסוגלים לעמוד כמו מתתיהו. הוא אומר, את הזוועה הזו תוציא מפה. הדבר הזה בא לי רע ובא לי מצא. אני צריך להביא לתוך הבית שלי, אני לא אנטישמיות? כאילו מה, השתגענו? זאת תרבות יוון. זאת תרבות יוון. זאת תרבות שיש לה מגמה.
והמגמה מאוד ברורה, לא צריך להיות טיפש. כל מה שכותב מחזן זה לא במקרה יצא לו כך. זה לא הרבה טעות יצא לו כך. הוא השקיע בו, הוא כתב אותו, הוא המציא אותו, הוא יצר אותו. הוא יצר אותו כי יש לו מטרה. והמטרה מאוד ברורה. אני אצייר בעולם אנטישמיות. אז אני צריך להציג את המחזה הזה בישראל? אנחנו צריכים לאחוז במידתו של מתתיהו. לעמוד מול התרבות הזאת, להעיף אותה לכל הרוחות. זה תרבות אוהבה. אנחנו צריכים לצרוך את התרבות של גרמניה, של שייקספיר. מה, אנחנו השתגענו? זה לא הסיפור האנטישמי היחידי. היום, מי שמייצר יותר מכל סרטים אנטישמיים, זה יוצרים ישראלים, שמשווים את החייל צה"ל לקצין הנאצי. בעדינות, בפיקחות, בחוכמה, בכישרון רב. אבל אני פעם עברתי על רשימה של סרטים ומחזות שקיבלו תקציב מהמדינה. כולם היו כיוון אחד. כמה הפלסטינאים מסכנים, כמה חיילי צהל אכזרים, כמה הם דומים לנאצים, כמה הנאצים דומים להם, כמה כן? תרבות שלמה שיש לה מגמה. אסור לאדם להיות עיוור למגמה. יש מגמה. אלה סרטים שיש להם מגמה, והם רוצים לשנות את השיח. ואדם הולך לסרט, אומר, אני בסך הכל רואה סרט, מה קרה? כן? אז צריך לדעת שזה לא רואה סרט, מה קרה. יש רמב״ם, כן? רמב״ם כותב, המסתכל בעריות מעלה על דעתו שאין בכך כלום. כלום, שהוא אומר, וכי בעלתי או קרבתי אצלה, והוא אינו יודע שראיית העיניים אבון גדול, שהוא גורם לגופן של העריות שנאמר בלא תתורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. מה פירוש העניין? הרי המוח של האדם הוא זה שמפעיל אותו, נכון? במוח יש שני חלקים. יש מודע ותת מודע. כשאדם רואה פרסומת, כן? אז לרוב, הוא חושב שהוא מדברים על המודע שלו. אבל רוב הפרסומות בכלל לא פועלים על המודע. פועלים על תת מודע. אני פעם בדקתי כמה משקיעים בפרסומת לקוקה קולה. הרבה מאוד כסף. מה מראים לך? אומרים לך כמה זה בריא, כמה זה... מה? מה יש בזה? מראים לך תמונה של הבקבוק נוטף זהה מרוב קור, או במקרה הגרוע, ליד אישה לא צנועה. זהו. אין שום תוכן של ידע שאתה קולט אותו. כן? אבל זה משפיע. אדם מגיע לחנות מקולת, רוצה לקנות שתייה, כן? והוא באופן אוטומטי, משיט את היד, לוקח קוקה קולה, למרות שזה יותר יקר ממשקאות אחרים. זה לא בריא כמובן. אבל הוא קונה את זה, למה? הוא חושב שהוא החליט. באמת מי החליט לו? המפרסם. מפרסם שפרסם, החליט בשבילך. הוא לא דיבר על המודע שלך, הוא דיבר על תת מודע שלך. כשאתה מקבל החלטה, אתה חושב שאתה החלטת, הוא עבד עליך. זה הפרסומת, כך כל הפרסומת עובדת, משקיעים בזה מיליארדים. מיליארדים וזה עובד. זה עובד. באותה שיטה, עובדים את סוני הסרטים. בסוני הסרטים, יש דבר אחד שאתה רואה אותו שהוא העמודה, הסרט, העלילה, סתם. חפשים איזה עלילה, כן? אבל יש בסוף את התוכן שבתוך העלילה. התוכן הוא אני מסתתר בין השורות. עם זה אתה יוצא. אדם יוצא בסוף עם המגמה של הכותב. הכותב יש לו מגמה. המגמה שלו של כל אלה שמציגים את חיילי צה"ל כמו נאצים, המגמה שלהם להחליש את צה"ל, להחליש את ישראל. המגמה שלהם, כמו המגמה של האנטישמים בכל הדורות. איך הוא עושה את זה?
ממציא סיפור, יוצר סיפור, בכישרון, בגאונות, בכל השחקנים הכי טובים, הכי מקצועיים, כולם עבדים שלו. בסוף, בשורה האחרונה, כולם משרתים את את התועבה הזאת. וזה בסוף עובד על הבן אדם, עובד על הבן אדם לגמרי. לכן כתוב שבשעה ש רות באה לנעמי ואומרת לה, אני רוצה להתגייר. על פי ההלכה, כשמלמדים גר, אז לא מלמדים אותו תרי"ג מצוות, כי זה הרבה, מלמדים אותו רק ראשי פרקים. את ראשי הפרקים של ההלכות החשובות, כן? וכך כך מופיע בהלכה, גם בשולחן ערוך, גם ברמה, גם בגמרא. וככה נעמי מלמדת את רות, היא אומרת לה, אמרה לה, ביתי, אין דרכם של בנות ישראל ללכת לבתי תיאטראות ולבתי קרקסאות של הקום. עונה לה רות ואומרת, את אשר תלכי, אלך. זאת אומרת, במילים אחרות, יש פה כמה דברים. הדבר הראשון שאומרים לה, אומרים לרות, תקשיבי, זה אחד מהיסודות של עם ישראל. אל תלכי לראות את התיאטראות של הגויים. את תלכי לתיאטראות של גויים, יהפכו לך את הראש, תחזירי לסורך. דבר ראשון שאת צריכה לדעת, את לא מסתכלת בתיאטראות שלהם ולא בסרטים שלהם. זה אותו דבר בדיוק, כן? אותו דבר. כי הם יהפכו לך את הראש, יחזירו אותך להיות מואביה, כמו שהיית. יחזירו אותך לאכזריות של המואבים, כמו שהייתה. יחזירו אתכם לאכזריות של עמון, כמו שהייתה, כמו ששורשה בסדום ועמורה. ויש עוד דבר מאוד משמעותי. הרבה פעמים נשים, בנות שואלות אותי, כבוד הרב, טוב, גברים, אני מבינה שאסור להם לראות סרטים. לנשים מותר לראות סרטים? אז יש לי זו תשובה של הרב אריאל, והוא אומר, ולא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם, זה נאמר רק על גברים. זה נאמר גם על גברים וגם על נשים. התרבות הזאת היא תרבות שהחריבה את ירושלים בתקופת החשמונאים. החריבה את טור שמעון, אומרת הגמרא. זו תרבות שהיא בסופו של דבר הפילה את רוחם של ישראל. זו תרבות שיש לה מגמה. ובדרך כלל מגמה נגד עם ישראל. כן? הדבר הזה צריך לדעת אותו שהוא דבר משמעותי. בימינו צריך לדעת, התרבות הזאת עברה מקרקסאות ותיאטראות לסרטים. סרט, אותו דבר. מה ההבדל בין סרט לבין תיאטרון? אחד, שתיאטרון רואים אותו 1,000 אנשים, 2,000 אנשים. אבל סרטים יכולים לראות מיליונים, עשרות מיליונים, מאות מיליונים. כן? ואנשים לפעמים מתירים לעצמם לראות סרטים. וצריך לדעת שהסרטים האלה הם לפעמים רעל מרוכז. רעל מרוכז. אני אומר לכם, לא פעם אני נפגש עם תלמידים, תלמידות, אני שואל אותם, תגידו לי, אתם ראיתם את הסדרה הזאת, את הסדרה ההיא? כן, מה הבעיה? לא הלכנו לקולנוע, לא מושב לישים לישב, בבית. כל פעם שהיה זה משהו לא צנוע, עצמנו את העיניים. מה זה עזר? התוכן, אפילו כל הסרט כולו הוא נקי. התוכן שלו הוא רעל. יצא כעת סדרת סרטים, שכולו אכזריות, רצח, אונס, זלזול, פגיעה. ראו אותה מאות מיליונים בכל העולם. יש אנשים ירא שמיים שראו אותה. אני פגשתי עם מישהו, אמרתי לו, את יודע שזה פשוט איסור תורה? כתוב, ובחוקותיהם לא תלכו. אומר את הגמרא, אומר המדרש, וכך מובא בספרי, מה זה בחוקותיהם לא תלכו? אומר את התורה את זה ויקרא באחרמות. על מה הכתוב אומר? אם מדובר על עבודה זרה, אנחנו יודעים שאסור. אם מדובר על מחות אסורות, יודעים שאסור. אם מדובר על כישוף וכדומה, אנחנו יודעים שאסור. על מה התורה אומרת בחוקותיהם לא תלכו? אומרת הגמרא, בחוקותיהם לא תלכו, זה אלה שהולכים
לבתי הקרקסאות ובתי התיאטראות, על זה נאמר איסור תורה. איסור תורה ובחוקותיהם לא תלכו, יותר חמור מאכילת חזיר. למה? כי אכילת חזיר פוגעת בגוף. הסרטים האלה פוגעים בנשמה. אכילת חזיר עוברת, אדם יכול לעשות זה, זה עובר לו. לתאר את הנשמה זה הרבה יותר מסובך מאשר לתאר את הגוף. כן? והתורה מחנכת אותנו בעיקר על לשמור על הנשמה. זה עיקר החינוך. אז מה עושים? האם יש אפשרות, האם יש אפשרות לתקן את זה? אז יש רמב״ם שיכול לשמח פה את מי שחלילה נפל בדבר כזה. אומר רמב״ם הלכות מקוואות כך. הטבילה, כשאדם טובל במים, הטבילה מתארת את האדם מן הטומאות, וזה מכלל החוקים, שאין הטומאה טיט או צועה שתעבור במים. לא לכלוך. הטומאה זה משהו רוחני, נכון? אלא גזירת הכתוב היא, בדבר תלוי בכוונת הלב. לפיכך אמרו חכמים, טבל ולא הוחזק, כאילו לא טבל. ואף על פי כן יש רמז בדבר. כשם שהמכוון ליבו לטהר, כיוון שטבל טהור, ואף על פי שלא נתחדש בגופו דבר, כך המכוון ליבו לטהר נפשו מטומאות הנפשות, שמחשבות האוון ודעות הרעות, כיוון שהסכים בליבו לפרוש מאותם העצות, והבין נפשו בימי הדעת טהור. זאת אומרת, אם אדם מחליט, אני עכשיו חנוכה. חנוכה זה הזמן של מלחמה בתרבות יוון, בחינוך היווני. חנוכה. אני רוצה עכשיו לקבל על עצמי יותר, אני לא הולך להסתכל בסרטים ובחזות. לא הולך. לא הולך לתמת הנפ... לא הולך להזריק רעל לתוך המוח שלי. לא הולך להחזיק מראות אסורות לתוך המוח שלי. לא הולך להחזיק, להזריק אכזריות לתוך המוח שלי. אתם יודעים, היום ממוצע יש בכל שעה שאדם מסתכל בטלוויזיה, 18 פעמים רצח. ממוצע, זה ממוצע עולמי. פעם מישהו בדק איך ישראל עומדת בממוצע העולמי, מסתבר שבישראל יש 22 פעמים רצח בשעה, בערוץ 2, מקומות כאלה. ככה מצליחים להחזיק את הקהל. מי צריך את זה? מי צריך את זה? מי צריך? אומר הרמב״ם, אם אתה מחליט להתנתק מהדבר הזה, אתה מחליט להתנתק מהדבר הזה, אתה מצליח למחוק מהמחשבה שלך את כל הרעל הזה, להוציא אותו. כמו שאפשר לרפות עצם שנשברה, וכמו שאפשר לרפא יד שנחתכה, יש לגוף כוח לתקן את עצמו, לרפא את השבר ביד, לרפא את הפצע בבשר, כך ישנה אפשרות לתקן קלקול שיש לאדם בנפש. איך? החלטה. כמו שאתה טובל, ואתה אומר זהו, מעכשיו הכל בטהרה, וטומאת הגוף עוזבת אותך, כך אם אדם מחליט, מהרגע זה ואילך, אני גמרתי. אני יותר לא שמה, הולך אפילו לטבול פיזית, כדי להתנקות מהמחשבות האוון, מהדעות הפסולות, מהדעות הרעות, כן? מתנקה מתרבות יוון. אז הוא מצליח. אז הוא מצליח. וצריך לזכור, זה בדיוק מה שהיה עם מתתיהו ובניו, כן? מתתיהו ובניו הם, בסופו של דבר, מצליחים לקחת עם שלם. עם שלם שהיה כולו להוט אחרי תרבות יוון. כן? החל מהכהנים העובדים במקדש, דרך הכהן הגדול, דרך כולם. סך הכל הם 13 איש. אז יש שואלים, איך 13 איש מצליחים לנצח אימפריה יוונית? אימפריה עולמית.
איך מנצחים 13 איש? בכלל, גם ההיגיון. ההיגיון הוא, אדם לא סומך על הנס. איך אתם סומכים על הנס? איך אתם בכלל יוצאים למלחמה? מה, אתה כהן? אתה בכלל יודע להילחם? ממתי הכהנים יודעים להילחם? מה התשובה? התשובה היא, מאיפה יש לגפרור אחד כוח לשרוף יער שלם? מה התשובה? איך גפרור שורף יער שלם? כל גפרור לוקח עץ, הופך אותו לגפרור בעצמו, נכון? בגפרור יש אש קטנה, נכון? הוא מדליק עץ אחד, העץ הופך להיות אבוקה, אז העץ עצמו הוא האש, נכון? האש הזה מדליק עוד איזה 10 עצים אחרים. העשרה האלה מדליקים עוד 100 עצים אחרים. בסוף, כל היער עולה בלהבות. זה באופן השלילה. ככה זה גם באופן החיוב. אומר מתתיהו, אני יודע שכל היהודים, שעכשיו אחרו אחרי תרבות יוון, הם אנשים ששטפו להם את הראש. בלבלו אותם. הכניסו להם רע לתוך המחשבה. אז אני יכול לנקות את הרעל הזה. ברגע שאני מנקה את הרעל הזה, מה נשאר? נשמה קדושה, נשמה טהורה. אלוהי, נשמה שנתת בי, טהורה. אותו אדם, נשמה טהורה, הופך את הכל. יש סיפור, כולנו מכירים את חנוכה. חנוכה ידוע. אבל יש סיפור על עוד חנוכה, שאנחנו היום לא חוגגים אותו, זה נקרא יום ניקנור ביוד ג' אדר. מה איזה יום ניקנור ביוד ג' אדר? זה יום שבו ניקנור מגיע בצבא גדול, ומנפנף בידו ואומר, אני אחריב את ירושלים, אני אשרוף את בית המקדש. צריך לזכור שעד ניקנור, לא עלה בדעת אף אחד מהיוונים להחריב את המקדש, בשביל מה להחריב אותו? אם אתה כהן גדול שהוא שליח שלנו ועוזר לנו, עדיף שיהיה בית מקדש, משתמש בו, בית יפה, למה להרוס אותו, לא חבל? אבל ניקנור מבין שזה לא עובד, מחליט להחריב את בית המקדש, אוסף צבא גדול, וההיסטוריונים אומרים שרוב הצבא שלו היה יהודים מתייוונים. אבל זה כבר קורה אחרי שיהודה המכבי כבר מדליק את המנורות במקדש, וכבר כולם שמעו על הנס, אמנם לא כל העם, אבל כבר שמע הנס הזה כבר יצא, ויש עדיין, רוב העם עדיין מתייוון. אבל היהודים המתייוונים האלה בצבא של ניקנור, נכנס בהם משהו, הם עדיין, כל אחד קורא לעצמו אלכסנדרוס ויסון וכל מיני שמות יוונים, אבל קצת מתעורר בהם האש הפנימית, הנקודה הפנימית, והם פונים לניקנור, אומרים, תשמע ניקנור, קרב מול יהודה בסדר, אנחנו חיילים שלך הכל בסדר, אנחנו לא מסרב פקודה. רק אם אתה יכול, בבקשה לא בשבת. אומרים, מה זה? מה קרה? מה אכפת לכם שבת? אתם כולכם יוונים כבר. נכון, אנחנו יוונים, אבל אנחנו רוצים שבת לעשות קידוש ולאכול חמין, ובצע קשה, וקוגל, והרינג. כל אחד מה שהוא רוצה. אומר, מה פתאום? מה זה, הדתה פה? עצבן עליהם, אמר בשום אופן לא. הוא התעצבן עליהם, מתעצבנו עליו. אבל אף אחד לא רואה כלום. מתחיל הקרב בין יהודה לבין ניקנור. אומרים היהודים, מה אנחנו אידיוטים? נלחם בשביל היווני הזה? הוא לא מתחשב בנו? אז מגיע צבא ענק של יוונים. צבא ענק. כולם עם רמחים, עם חניתות ועם מגינים, הכל מבריק, הכל מצוחצח, כדרכם של היוונים, היו עושים רעש, כמו שהגמרא, כמו שהמשנה אומרת, היו מקישים את המגינים שלהם, היה יוצא ככה בקצב, יוצא בום, בום, כזה שמרעיד את כל האוויר. עומדים עם המגינים מול השמש, כאילו מסנברים את הלוחמים שכנגדם, קיצור, יוצרים מה שנקרא לוחמה פסיכולוגית. יהודה כבר מכיר, לא מתרשם. ואז יהודה מתחיל להסתער, ובגאונות אומר, אנחנו צריכים דבר אחד לעשות, להרוג את ניקנור.
כל הצבא שלו, מזהה איפה ניקנור, הכל הולך לשם. הם חותרים למגע איתו, תופסים אותו, הורגים אותו. חותכים את היד ואת הראש שלו, מניפים את זה על חנית, כולם רואים, הראשונים, היהודים, אומרים, ברוך השם, זרוקים את ה... זה, וברוכים. חצי מהצבא שלו, יותר מהחצי שבא שלו, מתפרק ברגע הראשון. במכה הראשונה, הצבא מתפרק. מסתבר שזה היה הכל מעטפת בלי נשמה. כל האחרים רואים שחצי מהצבא כבר מתפרק. אז גם הם אומרים, אנחנו אידיוטים, נלך פה, נקריב את החיים שלנו בשביל אדם שכבר מת. אז גם הם מתחילים להתפרק. ואז יהודה תוקע בשופר, וכל השם תוקעים בשופר, היהודים שהיו במערות, שלא יעזרו להילחם, שעמדו מן הצד, אמרו, וואו, ככה? קיבלו אומץ, קיבלו כוח, קיבלו עוצמה, יוצאים מהמערות, יוצאים מהיישובים, יוצאים כל היהודים בעם ישראל, או חלק גדול יהודים, רודפים אחרי צבא ניקנור, לא נשאר בו אחד. עשו את היום הזה יום טוב. יום ניקנור. מה הייתה הגאונות של יהודה? לא שהוא לבד נלחם, מעטים מול רבים. זה שהוא כמעט מבין שהוא כמו גפרור, כמו נר קטן, שמסוגל להבעיר את האור בלב של כל היהודים. ומצליח. אז הוא באמת לא שמח על הנס. הוא בתור בן של כהן גדול, יודע את סודות החינוך. הכהנים הגדולים אמרנו בהתחלה, תפקידם הוא להיות שרי החינוך של ישראל. אם כל כהן אידיוט, תפקידו להיות מחנך, כי שפתי כהן ישמרו דעת, ותורה יבקשו מפיו, כי מלאך השם צבאות הוא. תפקיד הכהנים היה יומיים, שבועיים בשנה לעבוד במקדש, שבועיים, 50 שבועות, להסתובב בכל ישראל ללמד תורה. זה עיקר תפקידם, לחנך. הם המחנכים של עם ישראל. האחראי עליהם זה הכהן הגדול, הוא שר החינוך. הוא אחראי על החינוך של כלל ישראל. והוא, זה יוחנן כהן גדול. יהודה הוא נכד שלו, הוא מבין את הסודות של החינוך. הוא מבין שמתחת לכל הקליפה היוונית יש נשמה קדושה שבקדושות. הוא אומר, אני רק צריך להגיע עם נשמה, הוא הופך להיות חייל שלי. במקום חייל של ניקנור. הוא מגיע לנשמה, הכל מתהפך. עשו על זה יום טוב. היו הרבה קרבות שניצחו, אבל הקרב הזה הוכיח את הנחת היסוד של יהודה. שאם יש, גם אם הזריקו רעל לנשמה של יהודי, הם לא פגעו בעצם הנשמה. הם פגעו רק בקליפה שלה. וכמו שאפשר לטבול ולטהר את הגוף מטומאה, כך אפשר לטבול ולטהר את הגוף עם מחשבות רעות ודעות פגומות. וזה הכישרון של יהודה, בנו של מתתיהו, בנו של יוחנן כהן גדול. הכישרון לחנך את עם ישראל בצורה נכונה. חלק מתהליך החינוך זה כמובן הנרות. הנרות זה דבר מדהים. גם היום אנחנו רואים אותם. היום נרות חנוכה שאתה מדליק אותם. אתה הדלקת נר, כמו נר שהוא נר לאחד, נר למאה. אתה הדלקת נר אחד, כל האנשים רואים אותו. כל האנשים רואים אותו, נדבק להם. גם הם רוצים. נר חנוכה זה אחת המצוות שלמעלה מ-90% מעם ישראל מקיימים אותו. יש לי איזה חבר, הלך פעם לאחד מכהני הדת של השמאל. אחד, לא אזכיר את שמו. ממש המוביל שלהם. אמר, אני חייב לשכנע אותו להדליק נרות חנוכה. הוא סיפר לי, חיפש את הכתובת שלו, מצא את הכתובת שלו. נחשו לבד ממדובר, אז תדעו, לא משנה. סופר מפורסם. הוא אומר, הגעתי אליו הביתה, בערך חצי שעה אחרי צאת הכוכבים. אני דפק בדלת, אני אומר, כאן גר פלוני אלמוני. הוא אומר, כן. אמר, שלום, באתי אליכם, באתי להדליק אתכם נרות חנוכה. אומרת לו האישה, בוקר טוב. אמר, למה בוקר טוב? אמרת לו, עכשיו אתה מגיע?
אנחנו מדליקים קצת הכוכבים. בוא אני אראה לך. הוא אומר, הכנסתי עם האישה לבית, אני רואה באמת, נרות חנוכה דלוקים, כדין, ידעו את המספר הנכון של הנרות באותו יום. אומרת, אנחנו? מה, אתה חושב שאנחנו לא יהודים? גם אנחנו יהודים. הוא אומר, למד, קיבלתי שיעור להבין מה זה יהדות. גם אני אספר לכם, מה שסיפרתי לכם בשנה שעברה, לפני כמה שנים היינו ברוסיה, ואחד הדברים היותר מופלאים שיש, זה שבכיכר האדומה, שזה הכיכר ששם נמצא כל המשרדי, כל הקרמלין, כל המשרדי הממשלה של פוטין, לפני כן של הקומוניסטים, לפני כן של הצארים, כאילו כל מלכות הרשעה של רוסיה, זה סביב הכיכר האדומה. כיכר האדומה היא כיכר שבין כל הבתים האלה. וסיפרו לי ששם היה שם פעם פסל, פסל של לנין, של האיש כמו אליל, כן? פסלים ענקיים של כמה מטרים, של בן אדם, כן? במקום, לא מאמינים באלוקים, אבל מאמינים באלילי אדם. אז כשהייתה מהפכה, הפילו את הפסל הזה. ובאותו מקום, יש חנוכיה גדולה, שכל שנה, כל שנה, עומד שם הרב לזר ומדליק שם נרות חנוכה, אחר כך מגיע פוטין, מדליק את השמש, וכל הטלוויזיות של רוסיה, שיש הרבה כאלה, עומדות ומצלמות את הטקס הזה, ומשדרות אותו לכל רחבי רוסיה. יהודים, גויים, כולם רואים אותו. כולם רואים את הדלקת הנרות האלה, שזה פשוט ניצחון האור על החושך. עכשיו, אנחנו מבינים מה זה, אבל ברוסיה זה הכי מובן שבעולם, מה זה ניצחון האור על החושך. לא הייתה מדינה שרדפה בדור שלנו את הדת היהודית, וניסתה לחנך אותנו מחדש, כמו רוסיה. לחנך אותנו, חינוך מחודש, להפוך אותנו לקומוניסטים, להפוך אותנו לכופרים, לאתאיסטים. כן? סיפר לי חבר, הרב פיירמן, אמר לי, הוא למד, הוא היה פרופסור שם ברוסיה, במוסקבה. הוא אמר לי, כמו שיש קורסי חובה בכל אוניברסיטה, שם יש קורס חובה ללמוד כפירה. יש קורס לכפירה. כל סטודנט חייב ללמוד שם כפירה. וגם אני למדתי. למדתי שם את כל הספרים שלהם. זה תרבות שלמה שמחנכת את האנשים לכפירה, לחוסר אמונה. והם ניסו להחליף אותנו, ולא עלה בידם. כי בפנים הנשמה היא נשמה טהורה. אני הזכרתי את ההלכות האלה, כי אנחנו נמצאים ממש ערב חנוכה. וצריך לדעת שאותה תרבות יוון, שהייתה אצל יוון, ואחר כך הייתה אצל רומא, אחר כך עוברת לגרמניה ולאירופה, ולצערנו גם מחלחלת לתוכנו. אדם צריך לדעת שזו תרבות מזיקה. זו תרבות שהחריבה את ירושלים, שטימאה את בית המקדש. התרבות הזאת היום מתגלמת בסרטים, בסרטים, בסדרות, שמציפים אותם מכל הכיוונים. מכל הכיוונים. אדם צריך אומץ לקבל החלטה. אני יותר לא רואה את הזבל הזה. אני הולך לדף יומי. אני לא רואה יותר את התואבות האלה. את העריות, את האכזריות הזאת, לא רוצה לראות. אני הולך ללמוד תורה. אשרי האיש, אשר לא הלך בצאת רשעים, ובדרך התאים לא עמד, ומושב עצים לא ישב, כי אם בתורת השם חפצו ובתורתו יגיע יומם ולילה, אמן ואמן. רבי חנניה בן עקשיא אומר, יצא הקדוש ברוך הוא לכל ישראל, לפיכך רבה להם תורה נפשות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר.
אמן.